הפחד שלי הכי גדול שישכחו אותו. אז כמה שיש לי כוח, אני אדבר עליו, אני אזכיר לאנשים. אני לא יכולה להמשיך לחיות כאילו שלא קרה שום דבר. אני צריכה כל הזמן לעשות משהו. כל הזמן שיישאר בתודעה. שיישאר. ילד מקסים, עם חיוך מקסים. הוא כל הזמן חייך. כשעלינו לארץ הוא היה בן 2, הוא קצת דיבר רוסית כבר, אפילו טוב לגילו. הגענו לקיבוץ גשור ברמת הגולן. אנחנו היינו שם עולים מרוסיה יחידים. ודימה שתק 3 שבועות, בכלל לא דיבר בגן, לא ברוסית ובעברית לא הייתה. פתאום אחרי 3 שבועות הוא פתח פה והתחיל לדבר עברית, כאילו ככה צריך להיות. ברגע שהגענו לישראל, אנחנו ישראלים, וזהו, כמו שקיבלו אותנו, ככה אנחנו למדנו להבין בראש. כשהוא היה בן 9 עברנו לירושלים, והוא כעס עליי, היה לו קשה. כי קיבוץ זה הבית שלו, היו שם חברים, אחים שלו. הוא היה מאוד צנוע, מאוד מאוד צנוע. הוא לא חשב שהוא יפה. השילוב בין החיצוניות ובין מה שהוא הקרין, זה מה שעבד שם, אתה מבין? זה מה שעבד, הכריזמציות והרוגע והחיוך מקסים. היחס למדינה זה בית שלנו, זה מדינה שלנו. אז נתן לדימה להבין שאם אתה אוהב משהו, אתה הולך עם זה עד הסוף. אם אתה אוהב מדינה ועם, אתה הולך עד הסוף. וזהו, הלך לצבא, אבל 7 שנים, הדבר הכי חשוב זה צבא. מאוד אהב צבא וחיילים. אנשים פשוט הלכו אחריו. וזה לא שהוא אמר בואו. פשוט אנשים שמחו והלכו אחריו. כשצוק איתן התחיל, בתחושה, שום דבר לא יכול לקרות לו. אני לא דואגת לו בכלל. השיחה האחרונה הייתה יומיים לפני שהוא נהרג. הוא אמר לי לא לדאוג, אז אמרתי לו, דימה, אתה יודע שהכי חשוב, תשמור על עצמך. הוא אמר, כן, אני יודע. זהו, אמרתי לו, דימה, אני אוהבת אותך מאוד. הוא אמר, גם אני, בסדר. יום לפני שזה קרה, אני הבנתי כבר. הרגשתי שיש מישהו מסוים שהולך להרוג את בן שלי. למחרת קמתי ואני פשוט נחנקתי. וזהו, אני כבר ידעתי. וברגע שזה קרה, ב7:40, אני התחלתי לצעוק ולקרוא לדימה. צעקתי, דימה תיכנס, דפקתי בדלת הזאת. פתאום ראיתי אותו, כי דמיינתי כנראה. ב9 הם באו. ואני מיד הבנתי שזה זה. ברחתי מהם, רצתי פה ברחוב וצעקתי. ואחר הצהריים שוב לוויה בהר הרצל. סרן דמיטרי לויטס, מ"פ בשריון שנהרג אתמול מירי צלף בעזה, ובא למנוחות. אין לי זמנים, זה פתאום תופס אותי כמו פטיש בראש. זה קורה כל הזמן. זה כאילו הוציאו לי נשמה, לב הוציאו, ואמרו, הנה עכשיו תחי.